היום אני רוצה לדבר על כולסטרול. זה נושא חשוב וגם מבלבל, כי הרבה אנשים מקבלים בדיקת דם ורואים שהכולסטרול שלהם גבוה. אז בואו נדייק קצת. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים למסר השבועי של ציפי. יש כמה דברים שנורא נורא חשוב להבין לגבי הכולסטרול. הדבר הראשון הכי חשוב זה שכולסטרול באוכל לא בהכרח גורם לכולסטרול בדם. יש מאכלים שהם גבוהים בכולסטרול באוכל שלא מזיקים. השאלה לא כמה כולסטרול יש באוכל, אלא האם זה אוכל אמיתי או האם זה אוכל מעובד. כבר מזמן הוכיחו שהעניין הזה של שומן רווי ורמות גבוהות של כולסטרול באוכל הוא לא זה שגורם לסתימת העורקים. ועכשיו אני הולכת להגיד לכם עוד דבר שאולי חשבתם שבעצם זה לא מדויק. זה שכולסטרול גבוה בדם זה מה שחשוב מבחינת הסיכון למחלות לב וכאלה, וזה מה שהכי חשוב. אז קודם כל שתדעו שהערך של הכולסטרול הטוטל, הכולסטרול הכללי בדם שלכם, הוא לא, אין לו שום משמעות. יש לו פחות ממשמעות. השומן הכי חשוב בבדיקות הדם שלכם זה הטריגליצרידים. הטריגליצרידים הם בעצם אלה שכשהם גבוהים הם הופכים להיות הכולסטרול הרע, ה-LDL, הסוג הזה של הכולסטרול שסותם את העורקים. אבל מה גורם לעלייה בטריגליצרידים, בשומן בדם שלכם שהוא הכי חשוב? הסוכר. כן, הסוכר הוא זה שגורם לשומנים בדם שסותמים את העורקים וגורמים למחלות לב להיות, הסוכר הוא זה שגורם לזה לקרות הרבה יותר מכל שומן טבעי שתקופלו באיזה סטייק או משהו כזה. שומנים מן הצומח שהם מעובדים כמו שמן סויה, שמן כולסטרול, הם אלה שמזיקים לבריאות כי הם מעובדים. אוכל מעובד מזיק לבריאות. סוכרים גורמים לעלייה של הסוג של השומן בדם שסותם את העורקים יותר מכל דבר אחר. וזה הטריגליצרידים. אז פעם הבאה שאתם מקבלים את הבדיקות דם שלכם, אל תסתכלו על הכולסטרול הכללי. תסתכלו האם הכולסטרול הטוב שלכם, ה-HDL, מספיק גבוה, והאם הטריגליצרידים שלכם תקינים. כי אם הם לא תקינים, זה צריך להדאיג אתכם מאוד. וזה לא משנה אם אתם בעודף משקל, בהשמנת יתר, או במשקל תקין לחלוטין. זה המסר השבועי שלי אליכם. ועכשיו אני רוצה להזכיר לכם שבשני למאי, אם אתם יש לכם אולי אם הסוכרים הם אלה שגורמים ליותר שומנים בדם, אז אני רוצה להגיד לכם ש... לא, עוד פעם. אז עכשיו אולי אתם מבינים עוד יותר כמה חשוב להוריד בהמון את הסוכר באוכל שלכם. ואם אתם מרגישות שאתן מכורות לסוכר, וקשה לכם להפסיק ולרדת מהבצקים והמתוקים האלה שמעלים טריגליצרידים בדם, בשני למאי מתחילה קבוצה חדשה של הסדנה משקל בריא וראש חופשי. ממש ממש אוטוטו. אז כנסו לקישור כדי לקבל עוד פרטים.